יהוה אורי ואישי, ממי אירא. יהוה מעוז חיי, ממי אפחד. בקרוב עליי מרעים לאכול את בשרי, שרי ואויבי לי, המה חוסלו ונפלו. אם תחנה עליי מחנה, לא ירא ליבי. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אחת שאלתי מאת יהוה, אותה אבקש, שבתי בבית יהוה כל ימי חיי, לחזות בנועם יהוה ולבקר בהקלו. כי יצפנני בסוכו ביום רעה, יסתירני בסתר אהלו, בצור ירוממני, ועתה ירום ראשי על אויבי סביבותי, ואזבחה באהלו, זבחי תרועה עשירה ואזמרה ליהוה. שמע יהוה קולי אקרא, וחנני וענני. לך אמר ליבי, בקשו פניי, את פניך יהוה אבקש. אל תסתיר פניך ממני, אל תטבע עפעפתך. עזרתי היית, אל תדשני ואל תעזבני, אלוהי אישי, כי אבי ואמי עזבוני, ויהוה יעזבני. הורני יהוה דרכך, ונחני באורך נשו, למען זרעי. אל תדשני בנפש שרי, כי קמו בי עדי שקר ויפיח חמס. לולא האמנתי לראות בטוב יהוה, בארץ חיים. קווה אל יהוה, חזק ויאמץ ליבך, וקווה אל יהוה.